נינה, ארוחת צהריים. אני באה. תאכלי בסגור, נינה. למה עדיין נינה? את יכולה לבקש ואני אעביר לך את המנה. שבי זקוף. ואל תתנדדי עם הכיסא. אל תדברי עם פה מלא. ואמרנו לך כבר, נינה, לא עם הידיים. אוף, כל הנימוסים האלה, מי צריך אותם? ומה תעשי מלכת אנגליה תשימי אותך לארמון? אני לא מאמין. אורי ממותה מלכת אנגליה מזמינה את נינה לסעודה הערב בשעה 9. אבל הרגע אכלתי. עד שנגיע תהי שוב רבע. ביי אמא, ביי אבא. אולי לפחות תחליפי למשהו חגיגי. אין לנו זמן, המלכה שונאת שמאכלים. ואל תשכחי להגיד לה תודה. חטיפים, ביץ, גם וגם. משהו מציק לחביבתי? כן, אף פעם לא הייתי בארמון, איך ידע להתנהג משהו? אל תדאגי יקירתי, המלכה די נחמדה אם לא מעצבנים אותה. דיאנה, עדכי את חגורות הבטיחות כי אנחנו עומדים ללחוץ. המלכה, יורשי העצר וצוות הארמון קיבלו את פניה של נינה כשירדה מהמטוס. ברוכה הבאה, חיכינו רק לך. ועכשיו לסעודה. באולם הגדול הצטופפו אצילים, נסיכים ודיפלומטים. את נינה הושיבו בשולחן של המלכה ליד אדמירל זאת במיוחד. שר הטקס נתן את האות, ומלצרים נושאים מגשים ענקיים נכנסו לאולם. הם הגישו חרטומונים ממולאים לשקדים וסלבים ברוטב ואננס, פחזניות אספרגוס וסלט סרטנים, סופלי כבד אבד, מרח אבוקדו עם חבייר, שבלולים ברביחה, רפרפת, סלט חסה וקנקנים של יין הכזוי ורוד. כל הדברים שנינה לא אוהבת. סליחה, יש פסטה עם קטשופ? אני ישן במטבח. פסטה עם קטשופ לאנה. רוב תודות. אני כל כך מנומסת. נינה הביטה מבולבלת בכל המזלגות, הסכינים והכפות המונחים על השולחן. סליחה, יש מזלג לפסטה? אין כאן מזלג לפסטה. נינה הייתה מיואשת. היא כבר הייתה ממש רעבה, אבל לא רצתה להעליב את המלכה. אז איך אני יכולה לאכול? תאכלי איך שאת רגילה. זה קל. הפסטה הייתה מצוינת, ונינה נהנתה מאוד, אך לפתע שמה לב ששקט מוזר השתרר באולם. נינה נשאה את עיניה וראתה שהמלכה וכל האצילים הפסיקו לאכול והם מסתכלים עליה, המומים. שתיקה שררה באולם. נינה קפאה על מקומה. מעולם לא מתבחש בבייה הממלכה, לא ראיתי נימוסים כל כך קולקלים. אוי לא, בטח יקברו אותי בתינוק חלוק ויקבל רק טוסטים ומים כל החיים. האם לא לימדו אותך נימוסים שלך ילדה? דווקא כן הדרמה מותר. אז למה בשם אלוהים את אוכלת ככה? כי ככה האוכל יותר טעים. יותר טעים באמת? כן, הרבה יותר טעים. אני חייבת לנסות את זה בעצמי, תראי לנו איך וכולנו נצטרף. רחה של הפתעה נשמע בעולם, אבל הרי לא ממרים את פי המלכה. פשוט אוכלים איך שבא. מעולם לא נראתה בארמון בקינגהם כזו סעודה. הרוזן מרוקינגהם אכל ופה פתוח, המרקיזה מקווינסברי נשענה על השולחן, הדוכס מווינצ'סטר אכל עם הידיים, והברונית מיורק אכלה בכפית מהכלי המרכזי. בחיי, זה היה יוצא מן הכלל. והיום נאכל ככה באנגליה, אבל רק באירועים חגיגיים. האצילים מחאו כפיים, המלכה הרימה את ידה ושקט השתרר. כיצד תוכל לגמור לאחר שירותך שהענקת לממלכה ילדה? אולי יוסף קינוח? יוגש הקינוח. והטבחים נכנסו בידיהם הפושי גלידה פשוט עצומים. הנסיכים הזמינו את נינה להישאר, אבל נינה כבר התגעגעה הביתה. נינה, תישארי.
היא הבטיחה שתבוא לבקר שוב בחופש הגדול ותלמד אותנו עוד המון דברים נהדרים. אני לא יכולה להישאר, אני מתגעגעת הביתה, אבל אני בקרוב אחזור ואני אלמד אתכם עוד המון דברים. ביי!